אז אנחנו קוראים את אות י' ג'. ואופן האלף, שהוא החומר, דהיינו, אלו הגילויים של פעולות המתגלות מכל מהות, יש לנו בו תפיסה שלמה, כי הם מסבירים לנו בהספקה גמורה את המהות השוכנת בחומר, באופן שאין אנו סובלים כלום מחוסר השגה בהמהות כשהיא לעצמה, והיא לא חסרה לנו כמו שלא תחסר לנו אצבע שישית לידינו. והשגת החומר, דהיינו גילוי פעולות של המהות, דיה ומספקת לנו לכל צורכנו והשכלתנו, הן להשגת ישותנו עצמנו, והן להשגת כל הישות שמחוץ לנו. י' ד', אופן הבית, שהיא צורה המלובשת בחומר, היא גם כן השגה מבוררת ומספיקה לגמרי, כי אנו משכילים אותה מתוך ניסיונות ממשיים מעשיים שאנו מוצאים אותם בהתנהגות כל חומר. ומבחינה זו, באה לנו כל השכלתנו הגבוהה שאפשר לסמוך עליה לוודאות. עוד תזיין. אופן הגימל, שהוא צורה מופשטת. דהיינו, אחר שהצורה נתגלתה לנו פעם בעודה מתלבשת באיזה חומר, יש כוח בדמיון שלנו להפשיט אותה לגמרי מן החומר ולהשכיל אותה במופשט מכל חומר, כמו המעלות והמידות הטובות הבאות בספרי המוסר, שאנו מדברים במידות אמת ושקר וכעס וגבורה וכדומה, כשהן מופשטות מכל חומר, ואנו מייחסים להן מעלות או גנות, אפילו בשעה שהן מופשטות. ותדע שאופן הגימל הזה אינו מקובל על דעת המשכילים הזהירים, משום שאי אפשר לסמוך עליו ב100%, כי ביותם נשפטים במופשט מהחומר, הם עלולים לטעות בהם. למשל, בעל המוסר האידיאלי, דהיינו שאינו איש דתי, מרוב עסקו במעלת האמת, כשהיא בצורתה המופשטת מהחומר, הנה, אפילו בעת שיציל איזה אנשים ממיתה על ידי השקר שיאמר להם, יוכל להחליט בעצמו שאפילו כל העולם ילך לאבדון, הוא לא יפליט דבר שקר בכוונה מפיו. ואין זה דעת תורה, שהרי אין לך דבר שעומד בפני פיקוח נפש. אכן, אם היה משכיל הצורות אמת ושקר, כבעת שהן מתלבשות בחומר, אז היה מובנם רק בערך מועיל או מזיק להחומר. כלומר, כי אחר ניסיונות מרובים שהעולם נתנסה בהם, וראו רוב החורבנות והנזקים שאנשי שקר גרמו בדברי שקרם, ואת רוב התועלתיות שאנשי אמת הביאו בשמירתם את עצמם, לומר רק דברי אמת, באו לידי הסכמה אשר אין מעלה יותר חשובה ממידת האמת, ואין גנות כמידת השקר. ואם האידיאליסט היה מבין את זה, אז היה ודאי מסכים לדעת תורה, והיה מוצא שדבר השקר להציל אפילו אדם אחד ממיתה, הוא לאין ערך יותר חשוב מכל גודלה ושבחה של מידת האמת המופשטת. הרי
שאין כלל ודאות באותם המושכלות מאופן הגימל, שאין צורות מופשטות. ואין צריך לומר בצורות מופשטות שעוד לא נתלבשו באיזה חומר מעולם, שהשכלות כגון אלו הן רק עיבוד זמן בלבד. ואחר שנתבהר לך היטב אלו דלת האופנים, חומר, צורה בחומר, צורה המופשטת ומהות בדברים המוחשיים, שנתבהר שאופן הדלת שהוא המהות אין לנו תפיסה בה כל עיקר. ואופן הגימל הוא מושכל העלול לטעות. ורק האופן האלף שהוא החומר, ואופן הבית שהוא צורה מלובשת בחומר, הם בלבד ניתנו לנו להשגה ברורה ומספקת מצד ההשגחה העליונה. הרי תוכל להבין בעזרתם גם במציאות העצמים הרוחניים, דיינו בעולמות העליונים אביה. כי אין לך פרט קטן בהם שלא יהיה נחלק על פי דלת אופנים הללו. כי אם תיקח, למשל, איזה פרט בעולם הבריאה, הרי יש שם כלים שהם גוון האדום, שאור הבריאה עובר על ידו לבני הבריאה. והנה, הכלי שבבריאה, שהוא צבע האדום, הוא בחינת חומר או עצם, דהיינו אופן האלף. ואף על פי שהוא רק צבע, שעניינו מקרה וגילוי פעולה שבעצם, מכל מקום כבר אמרנו שאין לנו השגה במהות עצמו, אלא רק בגילוי פעולה מהמהות. ואת הגילוי פעולה הזה אנו מכנים בשם עצם או חומר או גוף או כלי. ואור אלוקי המתלבש ועובר דרך הגוון אדום הוא הצורה המלובשת בעצם, דהיינו אופן הבית. כי על כן נראה האור עצמו בבחינת אור אדום שיורה על התלבשותו והערתו דרך העצם, שהוא בחינת הגוף והחומר, דהיינו הגוון אדום. ואם אמנם תרצה להפשיט האור האלוקי מהעצם, שהוא הגוון אדום, ולדון בו, כשהוא לעצמו, בלי התלבשות בעצם, הרי זה כבר שייך לאופן הגימל, דהיינו צורה מופשטת מחומר, העלולה לקבל טעויות. ולפיכך, הוא איסור חמור בהשכלת העולמות העליונים, ושום מקובל אמיתי לא יעסוק בזה, ומכל שכן בעלי הזוהר. ואין צריך לומר במהות של הפרט דבריאה, שהרי אין לנו תפיסה בה כל עיקר, אפילו במהות של עצמים הגשמיים, מכל שכן בעצמים הרוחניים. הרי שיש לפניך דלת אופנים. א', הכלי דבריאה, שהוא סוד גוון אדום, הנבחן לעצם או חומר של הבריאה. ב', התלבשות אור אלוקי בהכלי דבריאה, שהוא צורה בעצם. ג', אור האלוקי כשהוא לעצמו במופשט מהעצם דבריאה. ד', מהות של הפרט. והנה נתבהר היטב גדר האלף, שמבית האופנים ג' וד' אין מהם אפילו מילה אחת בכל הזוהר, אלא רק ממובן האלף והבית בלבד. אנחנו ממשיכים לאות י' ז'. ויחד עם זה התבהר גדר הבית. ודה, שכמו שבארנו ד' האופנים בפרט א',
בעולם הבריאה בלבד, כן הם בדרך כלל בכללות דלת עולמות הביאה, אשר ג' גוונים אדום, ירוק, שחור, שבג' עולמות ביאה, הם בחינת החומר או העצם. וגוון לבן, שהוא בחינת עולם האצילות, הוא הצורה המתלבשת בהחומר, דהיינו בג' גוונים הנקראים ביאה. ובחינת אינסוף, כשהוא לעצמו, הוא סוד המהות. והוא שאמרנו בגדר האלף, שבבחינת המהות אין לנו תפיסה, שהוא אופן הדלד, הנעלם בכל העצמים, ואפילו בעצמים שבעולם הזה. ובחינת גוון לבן, כשהוא לעצמו, בלתי מלובש בג' גוונין שבביה, דהיינו אור החוכמה, כשאינו מתלבש בבינה תפארת ומלכות, הרי היא צורה מופשטת מחומר, שאין לנו עסק בו, ואין הזוהר מדבר מאופן הזה ולא כלום, אלא מאופן האלף, שהוא ג' גווני ביה, הנחשבים לחומר, שהם ג' הספירות בינה תפארת ומלכות. וכן, מאופן הבית, שהם הערת הצילות, המלובש בג' גווני ביה, דהיינו אור החוכמה, המתלבש בבינה ותפארת ומלכות, שהם בחינת צורה, בעת שמלובשת בהחומר. מבית הללו, עוסק ספר הזוהר בכל המקומות. רק בהם. ולפיכך, אם המעיין לא ייזהר להגדיר מחשבתו והבנתו, להשכיל דברי הזוהר בכל מקום רק בגדרם של בית האופנים הנזכרים, מיד יתבלבל לו כל העניין, כי יוציא הדברים ממשמעותם.